מה נשמע? זה חניון היום חינם לקהילה גאה. לקהילה גאה? כן. בסדר? בסדר, ואני לא גאה, מה עושים? אומרים אני הומו ונכנסים. מה, לא, רק תגיד. כל טוב, אתה בן יזיזים. לא אמרתי לך להתקשר לאמא שלך להגיד לה, זה ביני לבינך, מי יודע. אני גאה. גאה מאוד? גאה מאוד, עד מאוד. כל הזמן. כל הזמן גאה. כל שעות היממה, גיי, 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 גיי. גאה, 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 גאה. אתה יכול להיכנס. זהו? אתה בקהילה. בקהילה, בטח. צריך להוכיח את זה. אתה הומו? עצור, אדוני. אתה לא יכול לבוא סטרייט. לא, אתה לא יכול לבוא סטרייט לעשות מה שאתה רוצה. זה לא עובד ככה, אחי. תגיד אני בי, ניתן לך לחנות. תגיד אני גיי, מה אתה הומו? מה הבעיה? אין לי בעיה, אני לא פוחד מזה. רק הומואים פוחדים להגיד. תגיד אני גיי. אני גיי. אז אתה יכול להיכנס, מה הבעיה? אני רק שם לך מדבקה על זה, בסדר? גיי? אפשר להוריד את זה אבל?